בוא, בוא, ילד. צא, תעלה, תעלה החוצה, איפה ההורים שלך? כולם לצאת החוצה, חבר'ה. הדינמו בצד שמאל, יש שם... בצד שמאל, בצד שמאל יש אנשים. בוא, בוא, לצאת חברים, פה זה הדירה. שרון, תדיר, מה הוא שומע? לא להיכנס לאזור האשם שם ללא מפכות. זה... משטרה, בוא. מה השם שלך? לאן אתה הולך? מה? לאן אתה הולך? הולך לטייל, אתה מורכב בינתיים. בסדר? בוא, תעמוד פה לידי. תעמוד פה לידי. מה קרה בדירה שלך? שרפתי את הבית, אני שרפתי את הבית. שרפת את הבית? יופי. אתה מורכב, בוא. זה בוא. בוא, תעצור. מה, אתה ברשרים? בוא, תעצור, שים ידיים. אני יודע, עם התנהגות שלך, תעצור. אני לוקח סיכון איתך. ידיים. אפשר גם לך ניבר ככה, בתגלו? שקט! אתם מזיקים לסת כוח, בלי שאני בלי ידיים, מה? סגור את הדלת. יש את זה ידוע, אחרי אנחנו נתחיל ל...